רוצה לפגוש אותה פתאום במקרה, אחרי שכבר אשכח אותה קלי. אני רוצה שזה יהיה לגמרי במקרה, ילדה קטנה אהבתי בגליל. עומד אצל חלון רעבה בתור חייל, מה כבר יכולנו להספיר? נשקפת בזגוגית, פתאום הולכת וקריבה. בתור חייל אני ידעתי להצחיק. מדרגות נאות באיזה קולבו ענק, שרוד מתוק היה גלגול צחוקה. אני יורד והיא עולה אליי, אנחנו וואט והגליל כמו איזו ארץ רחוקה. שוכב לי על החוף ומתנמנם, ילדה עם סומק לחי, חן גומות, צל קריר זוכר על מצחי המדמדם, זה עוד ירוק, חרדו עיניה החומות. אוטובוס דחוס מלא ערב רב, רק נתחיל להיוודע ולקחו אותך. מי זו הנלחצת אליי גב אל גב, ורק צלקת תישאר ממך. פתאום התחיל הקיץ, רגעים לנות, ואז כבר באו המסעיות ללבנון. היא לא באה לנשיקה כמו יתר הבנות, גם תור לכרטיסים יכול להיות. משנה מקום, גם זמן לא משנה, ילדה קטנה אהבתי בגליל. ואני הולך לפגוש אותה לגמרי במקרה, אחרי שכבר אשכח אותה גליל. כמו יתר הבנות, גם תור לכרטיסים יכול להיות. מקום טוב מאוד שבו אפשר להיפגש לגמרי במקרה, אחרי ששוכחים כליל. כיף להיפגש. כיף להיות, כיף לבוא. מי זה הבחור שם בקצה? תומר סרי. והבחור פה באמצע? אהוד אריאל. והבחור הזה? שחר אריאל, נעים מאוד. ואתה, אתה? האמת היא שהוא כבר אחד במשפחה, נכון? אמת. לפחות איזה 15 שנה. מה, לא רואים? האמת היא שהאחים אריאל למעשה זה תשלובת של ספרדי, אשכנזי וליטאי. איך נהיית ספרדי, תזכיר לי? אני יותר בהנהגות מחבקות, אתה יודע, וזה. לב יותר חם. אתה דובר על דקדוקים? ותומר, שהוא בעצם חצי פרסי, חצי תימני, קיבוצניק, הוא
למעשה הנהגות ליטא. שלושה חצאים יש. יש לו שלושה חצאים, יש לו ארבעה שלישים. תומר סרט. מה קורה בימינו אלה? כל אחד בתורו יגיד איך מתגברים על האסון. האסון? אני לא, אתה יודע, אני, יש כאלה שגורסים שאנחנו עדיין מחכים שהשמיני לאוקטובר יגיע, כי אנחנו במעין שביעי לאוקטובר חד ארוך ומסוית. אז גם מאוד וגם אני, אנחנו מופיעים הרבה לחיילים ולמפונים וגם ביחד וגם לחוד, אבל להגיד לך שאנחנו חזרנו למעין זמן שהוא לפני, בכוח, בהשתדלות. אני תכף אספר מה אני עושה כדי, איך אהוד אמר, ריפוי בעינוי. כאילו, אני התמכרתי לחדשות, וזה לא עושה לי טוב. אני בגילי כאילו מתחיל להגיב פסיכוסומטי לדברים, ויש לי בעיות. ראיתי שאתה מצונן. אני מצונן, ויש לי עוד בעיות בקיבה. אבל לא פה, תחכה ש... יורם. בדיוק, כן, איפה אספירין? מה אתה אומר? לב שבור, אבל יש ילדים שחייבים לספק להם את הסחורה ולשמח אותם ולתת להם שגרה. ומה שאני בעיקר מתעסק בו זה לנסות לאחות, להבין, אתה יודע, אמר אתמול גיס שלי, פוליטיקה, לא ראוי שנדבר פוליטיקה, כי הם לא מכבדים אותנו, אז לא ראוי שנכבד אותם ולדבר על זה, אבל על העם שלנו כן. מה שאני רואה שיכול לעשות, מה שרלוונטי, זה כל מה שאפשר לאחות את הקרע בעם. זה אולי נדוש כבר, אבל זה מה שיש. זה מה שהבנתי מהרגע הראשון שזה אבל קרה. אבל באופן אישי יש לך תפקיד כזה? באופן אישי, כן. אני, מה שנקרא, מנסה לייצר גם הופעות, גם מפגשים סביב הנושא של בואו ניפגש, נדבר. נראה שכוח קפלן זה לא מפלצות, ושהמתנחלים זה לא מפלצות, זה בני אדם שמפליצים אותם, סליחה על הביטוי, בתקשורת. גם יש בעיות מים. קיבה היא משפיעה כולה. לחבר, להתחבר, כי אין לנו... אז חבר שלנו, דני קדם, אומר, להתחבר מפחד זה לא חוכמה. כי אנחנו מתחברים רק על בסיס הפחד, צריך לייצר אהבה. אז זה הנקודה, להתחיל לייצר אהבה בין המגזרים, בזה אני עוסק, כן. מיסטר סרי. סרי. חוץ משאני מנגן עם אנחנו מנגנים כבר הרבה שנים, המייג'ור שלי זה גם לצייר, אני גם צייר. נכון, הבאתי פה... קיבוץ דות ים קיבל 300 מפונים, ומאז הם מחזיקים אותם ומטפלים בהם, הם זוכים במצווה. למה אתה מצביע עליו שאתה אומר קיבוץ דות ים? קיבוץ דות ים, מבחינתי הוא מייצג אותם. אוקיי. נכון, זה נכון. אני חושב בכלל ש... תראה, ברור שהיה איזה בלוק רציני, אומנותי, אחרי האסון הזה, אבל אני חושב שאומן, האומנים צריכים להתגייס ממש כדי... אני ממש מתחבר למה שאוד אומר, לאחד את כל העם, זה הדבר הכי חשוב שקורה לנו וצריך לקרות לנו, והאומנים הם צריכים להיות מה שנקרא ראש החנית. מגדל אור. יפה. טוב, מחר שורים אותנו רוב העם. אני מתכווה שזה ישפיע על מישהו. אני פעם דיברתי עם אבא שלכם, אתם יודעים שהכרתי אותו, את מאיר. את מאיר. רבי מאיר בעל הנס. מ-1987 כבר. כן, הכרתי אותו עוד הרבה לפני, עוד מהאלבום הראשון, לא משנה, אבל... מה מהאלבום הראשון, מה? הייתי שדרן ברדיו, בן אדם הוציא תקליט. פתאום סינגל ששעה וחצי דקות. מי ישמיע את זה אם לא? שיר כאב מגיע לרד. אבל לא רציתי לדבר על עצמי. אוקיי. רציתי לדבר עליו דווקא. שיצא לנו במשך השנים, בעיקר בעשור האחרון לחייו, שדיברנו הרבה. ושעברנו את פרעה, נעבור גם את זה, היה לנו ויכוח אידיאולוגי. אמרתי לו, מה זה החרטה הזאת? מה זה? כאילו, הכל בסדר? היינו... Don't worry, be happy, מה את עושה צחוק? אז הוא אומר, לא, הכוונה שלי, עברנו את פרעה, הנעבור גם את זה. זאת אומרת, הוא אמר, יש פה שאלה. זה לא להגיד, הכל יהיה בסדר. זה להפך, זה... סליחה. לא, כי הקולות... בסלון זה בסלון. סלון זה סלון. הבט, הוא בעצם אמר, מה שנקרא עבודה בפרך, כעבדים במצרים, שהיה
מעין קטגוריה הכי קיצונית לסבל, לאו דווקא יותר קשה מהעוגמות נפש שהיום הדור שלנו עובר מול הפקידה במעם, מול המעין איך אדוני רוצה לשלם, או הוא בעצם אמר שלא בטוח שהדור שלנו, אנחנו כאילו חושבים שפעם היה יותר קשוח. אז הוא אמר שהדור שלנו עובר את זה לא פחות קשוח. מי שעבר את מלחמת העולם ואת השואה, אז הפקידה במעם עם כל הכבוד. עם כל הכבוד. שאלה יהיו הצרות שלנו, אתה אומר. אז אני חותם על זה גם היום. גם היום. נו, השיר הזה הרי אפשר להימשך איתו עד הבוקר. 24,000 בתים. נו, שני בתים רק בשביל להרגיע את הרייטינג. אני קלטתי רק לאחרונה, זה שיר שנתפס שמח, זה אפל. אבל המילים שלו זה על בסות אחרי בסות, אחרי כל בית יותר בס שמח. אבל אמר את פרעה. כן. אני אתן בית לא מוכר. הזמנתי סחורה שנקראת שלטון. שילמתי למפרע ובדיעבד הרבה ממון. שילמתי ליצחק והוא לכלך על שמעון. שילמתי לשמעון והוא טינף את שרון. והסחורה שהזמנתי לא עמדה בקריטריון, ואני דורש החזר. אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. עכשיו ברשותך אני גם אתן בית לא מוכר, בכל זאת פרעה. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא קם. באמצע הלילה מרגיש שהוא עם, מתחיל ללכת בתוך הים, וזה עושה אותו נרגש ונפעם בראש בחזה. אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. הסתובבתי קצת זמן ללא מטרה, גם ללא הגדרה, גם ללא פשרה. איבדתי גובה וקצת הכרה, חשבתי אולי בכל זאת הגדרה שתיתן תשובה חד משמעית וברורה. נקראתי על זה, אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אבינו עליו השלום נהג לומר שהשיר הזה הוא מודולרי, שבכל יום מצטרף איזה בית או שניים, אבל שלא כמו בחילוף חומרים סדיר, שום בית לא יורד, אפילו לא שורה. אז רק לצורך הפרוטוקול נסיים בעוד בית. משהו בזמן החדיש, כן? בהחלט כן. בזמן החדיש, רלוונטי. ועכשיו אני תקוע בזמן החדיש, ולמען האמת אני די אדיש. המצב אומנם ביש, אך אני מרגיש, אין לי לב לכל החומר שהמרקם הגיש. ושלטון העם שוב יורד אל הכביש, ואני מתבזה, אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אחד הדברים הנהדרים בשיר הזה, המקורי, זה ההד הזה שיש לו. אני מתבזה, סייקדריק, מן. אפשר להוסיף את הריברב ואת הדילי. אגב, יואב, אתה יודע שבדרך כלל אנחנו באים עם הסאונד בן הקבוע שלנו, אין דילי, אבל הוא בחופשה באירלנד. אז התקשרנו לבן דוד שלו, אין ריברב. הוא ברח לצרפת. אני יכול להמשיך עד הבוקר. אל תמשיך עם זה. תודה, יואב. כן, בכל זאת. אני חשבתי על זה, תכף נדבר קצת על מה כל אחד עושה בחייו שאינם הצחת מורשתו של מאיר אריאל. אבל עוד שאלה על מאיר, על השירים של מאיר. עדיין
אחרי ששרים את השירים האלה כל כך בפעמים, עדיין מגלים דברים חדשים? כי אני יודע שאני בעצמי, בתור רק מאזין, הרבה פעמים מבין בשירים כל מיני שכבות שלא ידעתי קודם שהן קיימות. זאת אומרת, סתם דוגמה, טרמינל, יש את הסיפור של טרמינל, אבל מתחת אני מסתר עוד משהו, או אולי כמה דברים. אז האם זה קורה גם לכם? כמעט בכל הופעה, איזשהו, זה יכול להיות רק מילה אחת באיזשהו שיר שלא שמת אליה, ופתאום היא זורחת באור חדש שמראה משהו. כמעט כל הופעה, ממש. דוגמה. יש לי דוגמה, מהשלוף. בבקשה. אז הנה, אתה ודאי מכיר את השיר אצל ציון. עולה מולי בארנש וברשת החברתית הקרובה למגוריי. תדבר רק למיקרופון, לא לאהוד. טוב, בסדר. ואני ארים אותו אליי. רגע, רגע. ככה? כן. או, הנה, חזרנו. ואומר לי אותו פלוני שהוא עלה למה שאבא יחביב בשימון החבני. או. נו, נו, נו. שימון החבני, לפני ולפנים, הוא מדבר והוא מנמק על בית המקדש, על העזרה, על קודש הקודשים, ואומר שלא סתם שמעון. עכשיו, אנחנו יודעים שהיה לציון פעם שותף שקראו לו שמעון. נכון. לא חבני ולא בטיח. אולי הוא היה חבני, לא יודע מה זה חבני. חבני זה אזור בתימן, תומר. כן. אתה אמור לדעת. אבל הוא היה לו ליין. מי שאכל אצל ציון יודע שאצל ציון אין צ'יפס. עכשיו, הוא היה נוהג לומר, אחרי שמישהו היה מזמין, אתה רוצה צ'יפס? אז הברנש, הלקוח שלא ראה צ'יפס, אומר כן, ואז הוא היה אומר לו, היה נגמר הזל, אין לך מזל. זה היה הליין שלו, הוא. ככה היה אומר שלום פשוט. ואבא חיבד אותו, והוסיף אותו לשיר, אבל יכול מאוד להיות שיש פה עוד נפקא מינה. יש מלא דברים. אני לדוגמה בשיר אגדת דשא, אגדת דשא הולך ומתגלה אצלי כשיר אהבה בין החברה החרדית לחברה החילונית. וואה. כשהזכר זה החברה החילונית, והנקבה זה החברה החרדית. כל הופעה כמעט מתגלה עוד איזה רמז לדבר הזה. אוקיי. לא, אני... אגב, זה שיר ש... הוא גם אפר אצלנו. כן. כן. בהופעות של מאיר, אבא שלנו, יואב לימד אותנו לא להגיד אבא שלי, כי אז יואב חושב שזה אבא שלו. לא להגיד אבא. לא להגיד אבא. לא להגיד אבא. אז זה מאיר. לא, תגיד אבא. שלי, שלנו. כי אתה אומר סתם אבא, אני חושב על מנחם קוטנר. מנחם קוטנר? יואב בן מנחם, לא ידענו את זה. וסבא שלנו קוראים מנחם. מי שברחבות הנוף. אמן. אם כן... אמרת שזה של אפר? אגדת דשא, אהוד יודע, כי הוא... הוא גם יודע איך נגיד את זה, אבל אנשים מבקשים את השיר, ואנשים שרים את השיר, ולא רק הוותיקים. לא רק הוותיקים, כן. שיר נפלא, אבל למה אפר דווקא? אנשים שרים את זה ביחד, גם את ארול. שחר עושה ליין קבוע בהופעות, רק בהופעות של אבא שלנו, ארול זה אפר. שיר כמו ארול, שהוא הכי ארוך והכי כבד, זה אפר הקהל. זה כוחה של מוזיקה רצינית, ועצובה, ועמוקה. נכון. שגורם אותך להתרוממות רוח. יאללה, ארול. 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 אני רק אומר שהמילים עדיין מתחדשות לנו. כל שנה, ככל שאתה גדל. כן, ראיתי שאוספת שם איזו מילה שלא הייתה באורגינל. או... אבל עדיין אנחנו מגלים משמעויות נוספות. בפלוגה בקו. פתאום הודעת שהיא באה מלבנון. שהיחידה הגיעה מלבנון. אבא היה עושה את זה באופות שלך. אבא שלנו... היה עושה... אני יודע, נו. צידון פתאום. דמור, כן, ברור, ברור, ברור. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת עץ אשכוליות אחד. חשבו שזהו זה, הרי הכל יכול להיות מחד. מאידך התברר שזה לפי שעה בסדר. שתי סתירות הוא התעורר, אם כי בדרך אל החדר. הוא חשב שאם ממילא גוררים אותו שני אלה, ושקשו בתנומה נומה, כל עוד נמשכת הגרירה, זה רק נגמר בעוד סתירה.
אהול, אהול. די, די. יום אחד הוא צץ ממה במחלף אותיו, ואז כולם ראו לו את עליו נוני. רוחיק אהבה אותו למרות התקפותיו, גם צילה של יהודה נון נתם נוני. יום שבת אחד הפיוקים מקיר אל קיר, חולף יהודה נון על פני מחסן פחים. הוא שומע משהו משם והוא מכיר, והוא נכנס לשם קשה ללא רחם. מאוחר יותר אוכלים את נון היסוסים, אולי אסור היה לו ככה להקות. הם גוברים ככל שנמשכים החיפושים, זאת היא הייתה צריכה לחטוף את המכות. ורוחיק אהבה אותו אומרים שגם אביבה. יש אומרים יסוד סביר לחשוד שגם עקיבא. וואו. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת עץ אשכוליות אחת. חשבו שזהו זה, הרי הכל יכול להיות מחד. ואידך התברר, זה לפי שהיה בסדר. שתי סתירות, הוא התעורר, אם כי בדרך אל החדר. הוא חשב שאם ממילא גוררים אותו שני אלה, ושקע שוב בתנומה. נומה, כל עוד נמשכת הגרירה, זה רק נגמר בעוד סתירה. אירול, אירול. כל מיני ריחות, קולות ולחשים ניגנו עליו כמו היה אורגן חשמל. הוא נתן לשמש, לרוחות, לאנשים, אבוד כמו תינוק שלא נגמל, לא נגמל, לא נגמל. ליל שרב אחד, כל כוכביו כמו נמסים, ואירול החוגג סובב בתחתונם. מתנשם ממה שמתפרקים הפרדסים, אך פוגל השומר מרחיב את אישונם. פוגל המזד עורך את הזה, לוחש עצור, ומכוון אל הלבן הזז הזה. עקב הוויברציות מידיו נמלט לו צרור, בין הנוטבים חומק לו אירול האוזר. הוא מתמגנט בחשיכה למקום שם יש רק כאילו. למחרת שוב אחריו החיפושים התחילו. בסוף כל פעם שבחצר היו שומעים מכה, ידעו שאירול שוב נפל מצטוט. ענפיו נתנו לו את ביתם דממה רכה, והוא היה חוטף איתה משוטטות. את אותו דבר נתן לו עץ אשכוליות, כמעט אותו דבר גם אקליפטוס אוג. זה מה שחשבנו, שהכל יכול להיות, כל פעם שהאיש פרח לו ונמוג. כמה גם אמרו שזה העשב המתוק, אמרו לא טיפס על עץ אם לא ינק. כמה גם חשבו שאי אפשר על כך לשתוק, הרחק הרחק עומד לו אקליפט ענק. התחלנו כבר לראות בזה דבר כמעט קבוע. את רוח יקבה בגמגום חנוק שכבר שבוע. שבוע, איפה? שבוע. או, או, או. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת אקליפטוס אוג אחד. חשבו שזה מקרה רגיל, לא צריך לדאוג מחד. מאידך התברר,
זה לגמרי לא בסדר, שתי סתירות לא התעורר, גם לא בדרך אל החדר. היא הבינה זאת ממילא גם בלי מבטי שני אלה, היא אהבה אותו, אז מה? נו מה, בכיתי גם אני איתה, אני מי שאהב אותה. ארול, ארול, לילי, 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 מצחיק ש... אני אספר, אתם יודעים את זה, אני אספר את זה לעם המאזין וצופה בנו, שכל שנה, כמעט כל שנה, כמעט שהיה, שהיה מופע לזכרו של מאיר אריאל, שהשנה זה אחר כך 24 שנים, 25 שנים למותו. השנה זה למעשה חתונת הכסף של המופעים, ל... ויואב, מהשנה הראשונה בקיסריה, בשנת 2000, אבינו, אבינו נפטר ב... 99. ב-99, והחל מ-2000, אתה ויהודה עדר, ואחר כך גם מאיה פוגל, ואיילת שוורץ וטומיקס, הצטרפו למסע המופלא והלא מובן מאליו הזה של אימא. ימי שנה, שלא דבר על המסע. צריך להזכיר את אימא. אימא זה המפעל חיים שלה, כן, מפעל חיים. שירז? ברור. אסור, אם אתה מתחיל להגיד תודות... התכוונתי להגיע את זה בהמשך, אתה יודע, רציתי לבנות את זה. כן, שירה זה בשין, אתה צודק. אבל אימא זה באלף. אימא זה באלף, אבל תרצה, תרצה זה בטף. תגיד. תרצה, נכון. לא, רציתי רק לומר שהרבה פעמים יש תגובות מצחיקות של אנשים, ואחת התגובות הקבועות שבא אליי מישהו אחר ואומר, ארול, זה נכתב עליי, כאילו, תמיד יש איזה אחד שבטוח שזה עליו. בכל קבוצת אנשים יש לפחות ארול אחד, אם לא יותר. ובקשר, חשבתי, הרהרתי בזמן ששרתם על אגדת דשא והיהדות וזה, אני לא מסכים איתך. לא, כל אחד, מה הבא? לא, אבל אני לוקח את דבריך ואני לא זורק את זה, לא נכון. אלא, ועל זה כן יצא לדבר איתו, הוא מאוד אהב את העניין שהוא קרא, פעם הייתי הולך עם סמל של יינג יאנג. אתם מכירים את זה? ברור. שהלבן בתוך השחור, הוא אמר, זה העניין. שבתוך המדינה היהודית יש את הפלסטינית, בתוך הערבים יש את היהודים, בתוך הגבר יש את האישה וכו'. הוא אהב את העירוב. את העירוב של שני ה... כי פעם אני זוכר שאתה אמרת לי משהו על שיר כאב, שזה, הבאת לזה, זה פרשנות מודרנית, פוליטית. אתה, אל סקל עליי ככה. ערבים מול יהודים. אז אבא אמר, זה לא אני אמרתי. אתה אמרת. בשם אבא. בשם אבא. לא, אני, מבחינתי, כמו אמא שלי, אמא אומרת, אתה יודע איך אמא מתייחס לשיר כאב? איזה אמא? אמא שלי? אמא שלי, אמא שלי. דרך אגב, יוב, בהלכה כתוב, מותר לך להגיד בפרסיה אבא או אמא, וכולם ידעו שמדובר על אמא שלך. ככה כתוב בהלכה של כיבוד אביהם. אוקיי. אמא מתייחסת לשיר כאב, אני אף פעם לא היה לי שום דבר עם אף ערבי, בשום דבר. אני לקחת את זה אישית. אישית לגמרי. לא היה לי שום דבר עם אף ערבי משכיל, לא יודע על מה הוא מדבר. אבא הוא זה שאמר שזה... הוא בעצם... זה סמל לישראל. האישה זה הארץ. האדמה. האדמה הקטנה הזאת. ושניים שואפים להיות על האדמה, עם האדמה וכן הלאה. טריו זה לא... אבל אתה יודע, במקרה שלו תמיד יש ארבעה רובדים לכל משפט, כמו בכל איש מעמיק, יש את הפרדס, פשט, רמז, דרשות, אצל מאיר, בעל הטקסט היה לפחות ארבע, על כל משמעות, והוא התכוון גם למשמעויות. היה חמש. כי נוסף לאלה היה גם ההתחכמות, דוקטור התחכמות. אגב, אני מעוניין בסוף התוכנית לפצח את הבית בנשל הנחה שטוענים שהוא לטובת החרוז, אז במכונית סחורה הרסתי לה את הצורה, שאני מכחיש מכל וכל וטוען שגם שם יש לפחות
טוב, בוא נגיע לזה. לא היה לו פסיק אחד מיותר בטקסטים. תשמע, גם בן אדם יכול, אתה יודע, לפעמים סתם להגיד משהו. הוא גם מעיד על עצמו שהוא רצה להיות פזמונאי של הפלוגה. מעיד על עצמו. הוא מעיד על עצמו שכמה פעמים הוא לקח הימור בשורה פה, שורה שם. מעיד על עצמו. גדולי הכותבים, זה קורה להם. קורה. ומה שעוד יותר מעניין, שהרבה פעמים הם אומרים סתם משהו, ופתאום זה מקבל משמעות, וואו, אנשים. אני לא רוצה להעמיק כאילו בנושא, לא יודע כמה זמן יש לנו בין השירים, אתה עורך את זה אחר כך? לא, מה שאתה אומר זה ל... בואו, אתם רוצים, פשוט שמעתי לאחרונה ספשייל ב-88 דווקא, על בוב דילן ועל פלנט וייבס, והם סיפרו שם שהשיר דירג' שהוא אחד מהשירים המהותיים בתקליט, נכתב אחרון, ובהתחלה קראו לו דירג' for this woman, כי הייתה שם איזה אישה באולפן שזרקה לדילן אחרי איזה שיר רומנטי שהוא gone soft. הוא נהיה רך, אז כשהוא כתב את דירג' שהוא שיר מאוד לא soft, עכשיו זה מתכתב אצלי עם, עם איזושהי סיבה כביכול, שיר אהבה לאישה, מי האישה בשיר? כן. או מי הוא, ה, מה, הוא ה, מה, מה הנסיבות שגרמו לשיר הזה ספציפית להיכתב, ואבא תמיד טען שזה ממש לא, אף אחד לא שאל את מי שצייר את העלמה בחלון, או את נערה עם הגיל פנינה, מי זאת ספציפית והאם היא הייתה עם הצייר או לא. לא שואלים, יש ציור, והעיקר שיש איזשהו רפלקשן בנשמה של המתבונן, או העיקר שיש למאזין, שמאזין לרדיו, איזשהו מעין ריספונס או פידבק לשיר, וזה מה שחשוב, אז זה לא משנה בעצם למה המשורר התכוון, משנה למה השיר התכוון. עד כאן דבריו של אבי. דווקא אתה אמרת את זה די בסדר. תודה. שיר כאב. אנחנו הולכים אליו. רגע, רגע, אני חייב אבל להגיד. כן. כי יש שירים שלא יעזור הפרשנות, בשיר עצמו יש משהו בילט אין. שהוא אומר בכל, בסוף כל משפט שאתה אומר בעברית, יושב ערבי עם נרגילה, ושהוא מדבר על ירושלים, הוא מתייחס בטוח גם לישראל בין היהודים והערבים. כן. זה, אבל חייב הוא, להיות בבקשה. נכון גם הגיונית על פי הפשט. הוא מתייחס כן. לערבי, הוא מתייחס לירושלים ספציפית. הכל גם נכון קוהרנטי, כן? שחר, אני כבר לא זוכר איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו עושים את השיר? אתה מנגן? כן. אתה שם. לא, לא את הכל. זהו, אז איך זה, איך הילקנו את זה? בוא נעשה את זה כרגיל, אתה מתחיל, אני אמשיך. כל בית, אני את החלק הראשון, אתה... כן. אוקיי. משהו כזה, כן? בוא ננסה. שיר כה עובר ושם איזה מזל אני שר עכשיו שיר כה כל פעם חוזר אז אני שר עכשיו אולי זה עוזר תפסל הצעיר ערבי משכיל דווקא אחד שהכרתי אפילו ראיתי איך זה מתחיל לילה אחד השתקרתי הרגשתי איך שזה זוכה לי מתחת לרגליים איך שזה אוכל אותי יד קצות הציפורניים טוב אני לא יכול להקיף אישה 365 מעלות תמיד נותר לסדק דרכו היא יכולה פתאום להתגלות לעובר שב בלוקח כל מה שהיא רוצה לתת היא רק חוטפת לעצמה עוד רגע אחד רוטט כאב עובר ושב איזה מזל אני שר עכשיו שיר כאב כל פעם חוזר אז אני שר עכשיו אולי זה עוזר צעיר ערבי משכיל עד קצות הציפורניים צעיר ערבי שמסתכל ישר בעיניים
מורה באיזה כפר במשולש, משתתף בבימת חובבים מעורבת של המועצה האזורית שלנו המעובבת. היא ואני יוצאים כבר די הרבה בעצם, איפה היא איפה פוליטיקה, היא עוד בכלל מוצצת אצבע משוגעת על תיאטרון, רק לא אחת מאלה, אבל אם יש איזה חוג בסביבה אז למה לא אפילו עם אלה. כיף עובר ושם, איזה מזל אני שר עכשיו שיר כאב כל פעם חוזר, ואני שר עכשיו אולי זה עוזר. ובכן, הייתה הולכת למפגש פעם בשבוע וחוזרת עם איזה דש באופן די קבוע, עם איזו התרשמות, עם איזה סומק על הלחי, מבטה החי היה דוקר אותי לבכי. הזמינו אותי למסיבת השליש, הם הציגו תרגילי קשר בתנועה למגע, הוא עשה לה מיתר, היא ענתה לו קשת, היה באמת תרגיל יפה, סחב הרבה מחיאות כפיים. צעיר ערבי שהכרתי מסתכל בעיניים. כיף עובר ושם, איזה מזל אני שר עכשיו שיר כאב כל פעם חוזר, אז אני שר עכשיו אולי זה עוזר. הוא הזמין אותי ואותה אליו למרפסת, שתינו קפה, אני שתיתי קוניאק, אמו מדי פעם נכנסת. הוא דיבר על תיאטרון כאפשרות של גשר, אפשר להגיע להבנה, היא ניגשת אליו, ניגשת. הסתכלתי לפה, הסתכלתי לשם, לכל הכיוונים הזדחלתי, לאן שלא זחלתי, בשתי עיניו נתקלתי. לא יודע מה הוא רצה בעצם להביע, אני המשכתי את עצמי בקוניאק להטביע. כיף עובר ושם, איזה מזל אני שר עכשיו שיר כאב כל פעם חוזר, אז אני שר עכשיו אולי זה עוזר. אי שם במרחב נבחו כלבים לירח, זזים אמרתי מאוחר, חכה אמר מה אתה בורח, אולי תישארו ללון אצלי, הציע במפגיע, אתה הרי כל כך שטוי, אמרתי לו נגיע, אל תדאג. לאן תגיעו? הוא אמר מביט בי בעיניים, החזרתי לו מבט, זרקתי ירושלים. זה לקח לו קצת זמן להביא חיוך, אבל הוא לא הזיז עין. אחר כך הוא דיבר אליי ישר אל תוך היין, הוא אמר בסוף כל משפט שאתם אומרים בעברית יושב ערבים נרגילה, אפילו אם זה מתחיל בסיביר או בהוליווד עם הווה נגילה. אמרתי לו ביידיש, שופטת בינינו בתוך בועת שתיקתה, שוב נתקלת
את קלות עינינו שיר כאב עובר ושם איזה מזל אני שר עכשיו שיר כאב כל פעם חוזר כל פעם כל פעם כל פעם חוזר שרנו עכשיו אולי זה עוזר בהחלט עוזר שיר כאב, אתה מתחיל אותו בנתניה, מסיים אותו בכניסה לחיפה. יש לי יתרון עליכם. לא אחד. לא, אחד. שקשור לזה. שאני זוכר את זה כשזה יצא. כשאתה שומע שיר, לא בגלל שאמרו לך ב-1971, פול מקארטני הוציא אלבום נהדר, תשמע אותו. אלא אתה נמצא שם כשזה קורה, זה לנצח יהיה בשבילך משהו אחר. אני זוכר את האלבום הזה, שירי חג ומועד ונופל. כשהוא יצא. כשהוא מגיע, וואו. נפל דבר בישראל. אתה לא מבין, אתה לא מבין מה זה, זה... גאון. עכשיו, בקשר הזה רציתי לשאול אתכם. מאחר שכל אחד מכם עושה כל מיני דברים, אבל אנחנו פה בענייני מוזיקה. זה גם מכשול נוראי? זה שיש לכם אבא כזה גאון, שכתב כאלה שירים. זה המכשול לכם... הכי גדול שיש. סליחה, תמשיך את סוף השאלה. לא, לא, אתה כבר ענית. כן, חד משמעית כן. אז, כי... אז איך עושים את זה? איך בכלל מתיימרים? אז אני מפריד את עצמי. אני מודע לזה שאני הבן של מאיר אריאל, אבל אני גם אהוד אריאל שנהנה לנגן ולגלות את עולם המוזיקה עדיין בגילי הצעיר. עדיין מגלה כל הזמן. וכמה אתה? 47, נשוי בשנית פלוס 8. מגלה את עולם המוזיקה, עוד דברים במוזיקה ועוד דברים באיך לכתוב. אז ברגע שאתה לידו, ליד האור הגדול הזה, האור הקטן שלך, שהיה יכול מאוד לבלוט במקומות אחרים, כן. הוא לא בולט כי הוא תמיד משוייך לפה. לכן כן. זה מכשול מאוד מאוד גדול, גם בשבילך. אבל גם אתה עושה, אתה למשל תכף תשאיר לנו שיר, שלקחת טקסט של אבא שלך. כן. אוקיי, בשמחה. דיברנו על זה בראש, אל תעשה את עצמך מופתע. זה חשיפה בינלאומית. לא, אני אומר, אתה עוד מקשה, זה לא שאתה עושה באמת שירים. אתה יודע, הבן של ג'ון לנון הלך ועשה שון, הוא עשה שירים שבכלל לא נשמעים כמו האבא שלו. אבל אם אתה לוקח טקסט של האבא, זה עוד יותר... ועוד אנחנו שרים את השירים שלו. עוד אנחנו עושים שנינו את זה, כי באמת הוא נפטר בחטף, כשרק 10% ממי שמכירים אותו היום הכירו אותו ובאו להופעות. וזה משהו ששנינו מאוד אוהבים לעשות, וקהל מאוד אוהב לקבל. זה שאתם עושים את זה, וזה משימה חשובה. זה דבר אחד. שאלתי על הצד השני. אז המקום שלי ביצירה זה טוב, הוא, כבודו במקומו לא מונח, אלא רק כל הזמן גדל. כן. אבל אני עושה מה שאני, הכי טוב שאני יכול לעשות, ובמנותק מזה, וויתרתי על כל שאיפות, אלא אני פשוט עושה את זה לתענוג שלי, לריפוי שלי. אז מה השיר החדש שאתה הולך לשמיע בהשמעת בחורה עולמית? שאלה, זה מילים של אבא, נכון? זה אנחנו דיברנו, או שלי, שלי ממש שלי. שלי, שלי, פרטי שלי, כי גם אני הוצאתי... אתה אמרת שהשבוע אתה מוציא שיר חדש. מתי זה היה? השבוע הזה? היום הוא מתכוון לשיר החדש שעשית אצל זנגי. עכשיו? כן, כן. כן, זה מילים של אבא. זה מה שקוטנר אמר, שזה מילים של אבא, לחן חדש שלך. אוקיי. שזה שיר מקורי. אתם נשמעים כאלה יהודים שמתפלספים אפילו של מי השיר. אנחנו יהודים שמתפלספים של מי. שיר שלפני חודשיים, שלושה, נחת, הוצאנו אותו מתוך החוברת 80 שירים הזאתי, שם הוא פורסם. שהיא כרגע ירדה מהמדפים בגלל שסיימנו את המדורה הראשונה, ואנחנו מחכים. כדי להדפיס מחדש את הסיפור הזה. זה שירים שהם לא השירים שהופיעו בספר. לא, לא. חדשים 80 שירים חדשים שיצאו אותנו. שירז, עוד פעם, המפיקה הגדולה שירז, רעיון שלה, יוזמה שלה וביצוע שלה. אחותינו הגדולה שירז. כן. בסדר, כיפרתם איזה שקודם שכחתם אותה. חכה, חכה. אמרנו כבר שירז? לא, מי זאת שירז? אחותינו הגדולה. שירז זאת אחותינו הגדולה, יזמית. יאללה, תביא את השיר, תביא את השיר. אוקיי. זה הזמן שלי לעשן את הסיגריה למטה בחוץ, כן? אין לך זמן לעשן. לא, אוקיי, לא משתתף. אז אתה יכול ללכת לעשות פיפי, לעשן אני לא מרשה. טוב, בסדר.
נשמה שלי, לאן את יוצאת? אל תוך עולם נעלם. נשמה נשמתי, ומה את מוצא? עולם עלום לעולם, ומה יהיה על גופי שאת נושאת עם התענוג והמחאור? אין תשליחי אותו ככבד לך מסת, כן זה בבוא הסוף הטוב. כשהנשמה עולה עולה, ויוצאת מתוך הגוף, הכאב שלך שבזה העולם הופך לעונג שקור. כמו שאתה לובש עליך מאיר, לובש את נשמתך, את גופך, אתה פושט אותו כשאין בו מועיל. כך נשמתך תפשוט את גופך, כי מה הגוף שלך? רק חתיכת בוץ רגיש שמגלגל תחתיו את העולם. רק תצא נשמתך ונהיה בוץ אדיש, לא חש את נגיסת התולה. והנשמה עולה עולה, ויוצאת מתוך הגוף, הכאב החד, הדקירה הגדולה, הופכים לעונג שקור. איך קוראים לזה? גוספל, כך הוא קרא לשיר הזה. גוספל, יפה. גוספל. אתה... אני. חכה רגע. עשית מה שעשית? אתה יודע, אני יצאתי לצד של הבית, לא לצד של הדלת, אז... לא יכולתי באמת לצאת לעשן סיגריה. אם זה היה באמת חשוב לך, אפשר דרך החלון שם לקפוץ למטה? לא, רק אריק איינשטיין קיבל אישור בבית הזה לעשן, ואני לא אריק. אוי, אריק, אריק. תגיד. מה אתה עושה בימים אלה? כי בדרך כלל אתם לא מופיעים ביחד, צריכים לציין. אנחנו אחרי עבודה משותפת של ארוכת שנים, פרשנו כל אחד לענייניו היותר עניינים,
כמו שקורה ברוב הרכבים שעובדים ביחד. כן, בדיוק. ושוב פעם, והשלמנו, ושוב פעם. תגידו על העלאות של הילדים לתורה. רגע, רגע. אז גם אני מסתובב בארץ עם שירים וסיפורים עליו, וגם שחר, אני מדבר עליי, הוא ידבר עליי. כן, הוא ידבר עליו. כן, כן. אז אני קודם כל לומד לגדל 8 ילדים, לעשות שלום בית עם אשתי, ללבלב את האהבה. 8? לי יש אחת מניסויים קודמים, לה יש אחד מניסויים קודמים, ויש לנו 6 ביחד, שיצאו בפעם אחת, כולם בפעם אחת. ואז התעוררתי מהחלום, מצאתי את עצמי בגיל 40. אני לא יודע אם הוא מתבדח או חומד לצון. בגדול זה ככה, זה היה 6 בקרס אחת, כי התעוררתי יום אחד בגיל 40, והסתכלתי, רגע, מי אלה כל? מה עכשיו? פתאום אני מתחיל להבין, וזה הרגע שחזרתי לטירונות. אתה יודע, לספק את כל הצרכים, להסיע, להביא, וזה וזה וזה. ואני לומד את זה. לאיזה גילים אנחנו מדברים? מגיל 4 עד 22, זה הטווח. אז הם, קודם כל ללמוד איך לספק להם שירותים על מנת שיהיו יצורים מועילים לחברה. במקביל אני מלמד ילדים, בעיקר חילוניים, דמוקרטיים, אנתרופוסופיים, לבר מצווה. מרגיש כמו שער מסוים. מכין אותם לתורה. כן, לעלייה לתורה. ועובד על הקמת חבורה, ביחד עם כמה חברים, אנחנו נפגשים, מה שנקרא כדי לא להיות לבד, סוג של קהילה, אבל אל תגיד לאנשים שיצאו מקיבוץ את המילה קהילה. אל תגיד להם את המילה קהילה. אבל כן, אנחנו מנסים לבנות, להרגיש פחות לבד בעולם הזה. תכתוב קהילה עם כף, לא עם קוף. זה עם אלכוהול, זה גם שם. קהילה. אנשים קהילים. אבל נגיד, סליחה לשאלה של הדודה, הפרנסה זה מהלימוד. מההופעות. מההופעות, והתחתנתי טוב. 6 ילדים, זה בטוח טוב. אתה. אני. אני השם. בדרך כלל, לא כרגע, אבל... אני גם מופיע עם אחי, גם מופיע לבד, אבל... ההופעות שלך לבד, אבל זה... זה יותר... זה שונה. זה שונה, כן. א' כל, אני באמת לא רוצה להעליב זמרים, אני מגיש... את הטקסטים שלי בחן. בחן מפוקפק. בחן מסוים. בחן מסוים. לא יכול להעיד על עצמי ש... אני אבל לא באמת, אני לא דוד דאור, אני לא יכול להגיע ל... איך אריק סיני אומר, זה טוב לי לגבוהים. לי אין גבוהים, אין לי גבוהים. אני חי בעולם של נמוכים. אבל אני יותר מה שקוראים משורר מאשר זמר. אני כן כותב ואני גם סופר לאחרונה. חתמתי בהוצאת הספרים ממזרחי, שהוציאו את פטריקים, וכמובן את דמון רניון, ואת בעת אלון בעת, ודני דין וכן הלאה, הם הכתימו אותי. הספר של לא, פרוזה. לא, זה ספר מתח פנטזיה. הוא בקטגוריות של המדע בדיוני, של, זה יותר קרוב ל... לעלילת מטריקס כלשהי מאשר למשהו שמזכיר את מאיר. זה כבר כתוב? כתוב. על סף הסיום העריכה, על סף סיום ההגעה, אני עוד רגע כבר מתראיין בעמודים האחרונים של 7 לילות, בחלק של הסופרים. אוקיי, אם זה יתחיל, בעזרת השם, בעזרת השם, בלי עין הרע, בלי עין הרע, לא מאמין באמונות פלות בלי עין הרע. אה, זה לא עץ. אבל, אני רוצה להוסיף לך על ה... נקודה הזאת של האם קשה לגדול בתור הבן של מאיר אריאל או הבנים של מאיר אריאל וכמה זה באמת. אז א' כל אין לנו שמש של מושג איך זה לגדול לא בתור הבנים של מאיר אריאל. לנו, אנחנו הגרלנו אבא. אהוד יכול להעיד על עצמו כי יש לו אבא. לי יש אבא, לך יש אבא. זאת אומרת אני לא יכול להיות אלא הבן של אבא שלי. עכשיו, אם הוא היה יוצא מנהל של מפעל ברגים, הוא עדיין היה הבן אדם החכם והקריזמטי והזה, אז אני עדיין, אולי לא הייתי הבן של מאיר, wherever I go, אבל בשביל קהילות מסוימות הייתי הבן של אבא שלי, כמו שיש מקומות שבהם אני אח של אהוד. תשובה מאוד יפה, אבל לא... אני מאוד אוהב את התשובה הזאת, אבל... אבל היא לא נכונה. לי עובדת, אבל... לא, מה... תראה, אני אף פעם... אם אתה היית במקצוע אחר, אף אחד לא היה... אבל אני נמצא במקצוע הזה, רק שאני אף פעם... הכל בסדר. אתה יודע, אני לא... אני אציע לך משהו שאני כבר הזכרתי את זה במקרה היה פה... טוב. אריאל הורוביץ, לא, אני יותר לך... וואו, אריאל הורוביץ סובל ממשקל הרבה יותר מ... תראה, נומי שמר היא עדיין טיפה יותר ממלכתית... אבל אני רוצה להגיד לך משהו שהזכרתי לו, אני חושב שאפילו פעם אמרתי לך את זה.
שאחותה של נעמי שמר, שאלו אותה, איך זה לגדול בצילה של נעמי שמר? אז היא אמרה, אני לא בצילה, אני לאורה. אז שגידו לך, תגידו, אני לאורו של מאיר. זה בוודאי. אז תן לי להוסיף לך מה שאבא נהג לומר. אבא שלי? אבא שלי. בהלכה. יש, מאחר והוא היה איש נוי, הוא היה גנן. הוא מעיד על עצמו שהוא גנן שיודע לנגן על הכלי הזה, בסוף עברנו את פרעה. הוא אמר שיש עצים שבצל שלהם לא גודל דבר. העץ מפריש איזה רעלן שמאפשר, ואז אתה רואה עץ שיש סביבו קרחת יער. לעומת זאת יש עצים שהכל גודל לידם, אז אתה רואה דשא ועוד צמחים. ואבא עיד על עצמו שאם הוא כבר צל, אז הוא צל ש... שמפריש דברים טובים. שגורם לשאר הדברים שמסביבו לגדול. יפה. לא למות. ואני נאחז בזה כמוצא שלל רב. הנה שיר שאיכשהו קשור, מתוך אלבום שאתה הוצאת לפני איזה 5 שנים, מאוד יפה. והשיר הזה נקרא תמיד אתה איתי. כן. לא נתת ליהוד אפשרות לבחור כאילו בין השירים החדשים? כאילו, חשבתי ש... לא. האמת היא שעכשיו, בגלל איך שהתוכנית שלך, וגם בזכות הבית פה וזה, עלה על דעתי לעשות שיר אחר שאתה לא מכיר דווקא. בסדר. לא, בסדר, אני אבטר. כי אנחנו התכוננו על... אתה יודע, אני אוהב מאוד את השיר, זה גם שיר מלא באומאז'ים למאיר. אבל שחר, זה שיר שאני יכול לעשות או שאתה מקריא? אתה מלווה אותי עם נבל. אוקיי. ואתה מקריא? כן. אוקיי, שנדע גם מה קורה, אתה יודע. בוא נעשה את המילה טעיתי. ואני אוהב לשתות קפה בינתיים? לא, לא. אתה רוצה שנביא לך עוד קפה? לא, לא, לא. אז אנחנו נעשה בהשמעת בחורה באמת חגיגית מאוד, קטע שאהוד עדיין לא מכיר. אתה פשוט... ו? כן. והקטע הזה נקרא... טיזינג. שחר, אני לא שם לך רקע. אתה תעשה את זה ספוקן וורד. ואז תצטרף בתמיד אתה איתי. אוקיי. אז אני אקריא לכם. אני יכול ללוות אותך. הנה, שים לב, זה הולך ככה. אל תעשי עליי טיזינג. אני טוב בזה יותר ממך. אל תעשי עליי דאווינים ואז תגידי לי ללכת. אנחנו לא אצלך. זהו, נגמר השיר. ואז הבית השני. לא, אבל אנחנו נעשה תמיד אתה איתי. תמיד אתה איתי מתוך אלבום הבכורה שלי שיצא ב-2018, לחן יובל סלע, מילים שלי. ימים שלמים בסערה, נלחמים על שמחת חיים, רוח באה, רוח חזקה, לא נשארנו ביחד אבל נשארנו בחיים. ימים שקטים למראית עין, את בטוב כשאת לא איתי, אני מחליף מצב תוך דקה או שתיים, מה היה שם חלום ומה אמיתי. אבל תמיד אתה איתי, ניחוח פתע, הרף ריס, מילים של פעם ואף פעם, זה ארגונות, זה התחכמות, זה כיפרס לי אלוויס. תמיד אתה איתי, ניחוח פתע, הרף ריס, מילים של פעם ואף פעם, זה ארגונות, זה התחכמות, זה כיפרס לי אלוויס. הקיץ הקרוב עושה רושם טוב, יש לנו מצב לימים יפים, זה לא בשמיים, זה כמו כרובית מטוגנת, זה הדברים הקטנים, אחר הדברים הקטנים. רוח באה, רוח אחרת, צועניה היא האהבה שלך, מנגינה מוכרת היא מנגנת, כנראה שזו המנגינה שלך. אבל תמיד אתה איתי, ניחוח פתע, הרף ריס, מילים של פעם ואף פעם, זה ארגונות, זה התחכמות, זה כיפרס לי אלוויס.
תמיד אתה איתי, מכוח פתע הרפריס מילים של פעם ואף פעם, זה ארגונות, זה התחכמות, זה כיפרס לי אלוויס. ותמיד אנחנו ביחד, בלילה בלי הרף, ציידים וטרף, שד מתרוצץ, מתרוצץ. ציירים, היא נפתחת, מגבעות ומטפחת, אין עוני אלא בדעת, אומר וקורץ. עד מתי, אחי, עד מתי, ידידי, הזמן שותק ולא מרפה ממנה. עוד מעט תחזק הרוח, הסערה, וגם אתה תעוף, תועף ממנה. אבל תמיד אתה איתי, ניחוח פתע, הרף ריס, מילים של פעם ואף פעם, זה ארגונות, זה התחכמות, זה כיפרס לי אלוויס. תמיד אתה איתי, ניחוח פתע, הרף ריס, מילים של פעם ואף פעם, זה ארגונות, זה התחכמות, זה כיפרס לי אלוויס. חן, חן. אם היה צדק בעולם, אז השיר הזה היה נכנס לזה של זה, כן. אנחנו מקווים לסיום, ונשל הנחש זה שיר שבעצם, בעיניי, מאיר מתמצת מה הוא קיבל מאבא שלו. כאילו, כמו שאומרים אצלכם היהודים, כל התורה כולה על רגל אחת, ואהבת לרעך כמוך, לא. אל תדחה. מה שאתה צריך לעשות. נכון? זה ה... כן, אל תתחיל לאחר כך את מה שאתה יכול לעשות כבר עכשיו. כן, כן. מה אתם מרגישים? מה, מכל הדבר המופלא הזה שנקרא מאיר אריאל, מה הדבר שהכי חשוב שהוא העביר לכם? אני אתחיל לזה תחשוב בינתיים. כן. אני אגיד רק הרבה דברים. ברור. הרבה הדבר ה... אני אשתף, אני אגיד שני דברים ברשותך. טוב. יש לי קבוצת וואטסאפ שאני קורא לה יום יום מאיר, ואני מוציא שם כל יום משהו קטן, או שיר או איזה מאמר. יום לאחרונה, יום מאיר. כן, לאחרונה, בזכות אשתי שהביא את הרעיון, הוצאתי שם על המכתב שלו לניקו ניטאי, בזכות משוגעים ושיגונותיהם. ניקו ניטאי שהיה שחקן, שהיה לו תיאטרון. ניקו ניטאי היה לו תיאטרון הסמטה. בזכות ניקו ניטאי. אלף הצגות... היה צריך משוגע גדול כמוך כדי לקבל משוגע כמוני בשביל השיגעון שלי וזה. אחרי הופעה מישהי בא ואומרת לי, אתה יודע מה אבא שלך נתן לי? הוא נתן לי המשוגעת הבנה ומקום שזה בסדר להיות משוגעת בחברה. אני משוגעת ופתאום מישהו כאן ומראה לי שזה בסדר. הלא נורמלים, זה בסדר להיות לא נורמלי, זה לגיטימי, זה בסדר. שנאמר, אתה לא נורמלי להיות נורמלי? לא, יהוד, החוצה, איפה? חוזר לא. אבל משהו, יש לו, כשהוא מתראיין, אני חושב, או לשמעון פרנס או ליאיר לפיד, אחד מראשי הממשלה האלה. אחד, הוא אומר שמה, לדעתי אנחנו חיים בפספוס גדול, שאנחנו לא מרוויחים אחד את השני, אלא אנחנו עסוקים בלריב למי שיותר מנדטים בכנסת, מזה, משם, מקום להרוויח את הרב גוניות המדהימה שיש לנו כאן על המחוות בארץ, כל הגזרי, כל המפה הפוליטית, כל העניין הזה, במקום להרוויח אחד את השני, אנחנו עסוקים בלריב, וזה מבחינתו פספוס, ועם זה אני הולך, ואני אסיים, עם ישראל משול לגוף, גוף האדם. לגוף יש שתי ידיים, ועדיף שככה. זאת אומרת, גוף צריך לעבוד ימין ושמאל ביחד, ואז זה עובד. לא או זה, או זה. תודה רבה. אל תצביעו בעדי. לא כדאי לכם ולא כדאי לי. אתה. אני אוהב את כל מה שיהוד אמר. אני רק יכול להגיד שאם יש מתנה גדולה שמאיר נתן, השאיר אחריו, זה... את מה שהוא השאיר בתוך העברית שלו
בשירים יש המון דברים שמכריחים את המאזין לקצת לימוד עצמי כדי להבין על מה השיר. בין אם זה להגיד, היה לה מודל, צבא מודליאני, או רנואר, או אנשים יהיו חייבים להבין משהו על הציירים הנ"ל כדי להבין על מה השיר דומה מזוג נלווים, או במקרה של מדרש יונתי, יהיו צריכים ללכת וללמוד כל מיני מונחים שקשורים כמו שמיטה כהלכה, או וכן הלאה, או מדרש יונתי שהוא מדבר עם דימויים של שיר השירים, ומי שרוצה להבין על מה, על מה הוא באמת, למה הוא התכוון, אז הוא ילך ויחקור את זה, ויצא שהוא לומד ויוצא מורווח. זאת אומרת, אתה יודע, לפעמים לאחרונה, לא לאחרונה, זה היה לפני שנה כבר, איזה, חזרתי ברכבת, ואיזה ילד מטולטל כזה שנראה 15-16, עם שקית שרואים שהוא בא מהאוזן השלישית, שקית של תקליט, ואני רואה שהוא בדרך אליי, הוא זיהה אותי בתור הבן של מאיר, ואני רואה שהוא תוך כדי התרגשות ניגש אליי עם השקית של התקליט, אני רואה לאן זה הולך, זה ל... והילד קנה את שירי חג מועד ונופל, הוא חסך. נסע לתל אביב מנתניה, וקנה את התקליט, והבן של מאיר נופל לו ברכבת חזור. קרמה. לא, קרמה או לא קרמה, הילד הזה, אני רגוע לגביו. הוא יהיה בסדר, הוא עוד יהיה בסדר. טוב, חברים. אבא אמר, עם ישראל, שים לב, אתה אחת לכמה זמן משתנה. המציאות משתנה, אתה משתנה, ולהשיל את התרבות של אור אשר יבש, זו השעה ממש. הוא לא אמר את זה. זה יהוד אמר. שמעון פרנס. ולכל מי שצופה או יצפה ויאזין, שנברך את כולם בבשורות טובות. אמן. שיהיה לנו קצת נחת, שכולנו פשוט נהיה בטוב אצלנו בבית, בלי פינויים, בלי חטופים. הלוואי וכל המתיקות שהייתה לנו איתך, תעזור לשחרר את כל החטופים הביתה מיד. אמן. מיד. אמן כן יהי רצון. שוב אני מוצץ גבעול, מתחת גשר מת לנפול, כשמעלי העגלות בתנועה מתמדת. שוב אני מתחיל לשאול מה לרצות, מה לאכול, כשאין נמלה עניינית אותי מודדת. אחת לאיזה זמן מוגבל אני נשמת אביון ודל, ממרוץ הכרכרה המשתקשקת, נפלט משצף מעגל, כמו שוקע תחת גל, כשההמולה סחרחרה את מתרחקת. אבא תמיד אומר, תעזבנו יום יעזבקה יומיים, העגלה נוסעת נצור, לא קפצת ממנה היום, חלפו שנתיים, והנה נשארת מאחור. צולל חופשי ללא מצנח, לכל הכיוונים נפתח, והתשוקה לכל כיוון אותי הורסת, כך שבינתיים אני נח, כך כמו שאני מונח, כשהתאוצה שמעליי שוב ושוב דורסת, כן דורסת. אני ורש ומרושרש, מביט בנשר הנחש, לא רק יכולתי גם אני כך להגיח, באשילי בלי כל חשש, תרבות של אור אשר יבש, וכמו חדש למחוז חפצי אגיח. כן, אבא בשם אומרו, תעזבנו יום יעזבקה יומיים, העגלה נוסעת
אין עצור, אין עצור, אין עצור, אין עצור. לא קפצת עליה היום, חלפו חודשיים, והנה נשארת מאחור. וגם הייתה לי בחורה קצת פראית, קצת לא ברורה, אך לא הגיע לה שאשתגע. אז במכונית סחורה הרסתי לה את הצורה, ועכשיו אני מתגעגע. ולך תצא מזה עכשיו, תצא מזה עכשיו, יא מוצץ גבעון מתחת איזה גשר. מי צריך אותך עכשיו? מי בכלל זוכר אותך עכשיו? לתתחיל למצוא שוב את הקשר באמצעי התקשורת. אבא חוזר ואומר, תעזבנו יום יזבק היומיים, עגלה נוסעת, אין עצור. קפצת, לא קפצת היום, חלפו שניותיים, והנה נשארת מאחור. יואב, את זה אתה מכיר. או, מוצץ גבעון, או, ככה אכלת אותה בגדול. תודה רבה אחי. מודה אני לתומר סרי, מודה אני לשחר אריאל, אהוד אריאל, מודה אני לנילי פינק על הסאונד, מודה אני לדניאל אליאור על הצילום, לרנן, מודים אנחנו לרנן. אנחנו רוצים להודות לתרצה אריאל אימנו שתאריך ימים ושנים, וגם לשירה זכותנו שתשמח ותרווה נחת. אמן. אז נסיים במודה אני, בכל זאת, אין ברירה. תמיד יש ברירה. תמיד יש ברירה, יואב. אנחנו מודים. אנחנו מודים לך, יואב, על ההזדמנות. מודה אני לפניך ולך על כל החסד והאמת והטובה והרעה והטובה שעשית עמדי ועם ביתי ועם קרוביי וידידיי ועם בני עמי ועם ארצי ועם כל העולם ועדיין אשר בראת בלט חרש חרש את את תופפות עתידות עתידות לקראתנו והמחייכה אליי מתוך השינה יהיה לנו טוב, טוב, מטוב, טוב מאוד זה מתחיל כבר בבוקר, בבוקר את צוחקת אליי מתוך, מתוך השינה Thank you.
מודה אני לפניך ולך על כל החסד והאמת והטובה והרעה והטובה שעשית עמדי ועם ביתי ועם קרוביי וידידיי ועם דעמי ועם ארצי ועם כל העולם והאדם אשר בראת בלט חרש חרש את את תופפות עתידות עתידות לקראתנו ואת מחייכת אליי מתוך השינה יהיה לנו טוב טוב מטוב טוב מאוד זה מתחיל כבר בבוקר בבוקר ואת את צוחקת אליי מתוך השינה חן חן, תודה רבה. חן חן לכן. חודש טוב. חן אף לכם. קאט!